טיפול בדאטה הוא מרתק כי אתה בא לתמונות, לקבצי אודיו, לאימיילים, לא משנה מהו הדאטה. ואתה רוצה לעשות דברים שהם לפעמים נראים כמו קסם, ואיך מסוגלים לקחת מתמטיקה לפעמים מאוד עשירה ולהפוך אותה לכלים אלגוריתמיים ולאפליקציות, וזה עובד. המחקר הזה על ייצוגים גלילים בא ואמר את הדבר הבא. אתה מביא לי תמונה גודלה 1000 על 1000 פיקסלים, מיליון מספרים. בא המודל הזה של ייצוגים גלילים ואומר, תקשיב, תחשוב שהתמונה שלך היא בעצם צירוף של אטומים, איזשהו מילון שידוע מראש. אז עכשיו, במקום לדבר על התמונה, בוא נדבר על האטומים. כמה אטומים, מי הם האטומים, כמה כל אחד תרם, ואמרת לי הכל על הדאטה. זה נראה כמו קסם וזה פשוט עובד. אנחנו יכולים לקחת תמונה שמישהו מוחק מן הנתחים באכזריות. אני אלך רק על המידע הקיים, ואני אצליח לשחזר. אני אצליח לייצר תוכן חדש באזורים הללו, כאילו התמונה לא נפגעה מעולם. אנחנו מפצחים חידות. חידות קשות, וחידות שאם אתה מפצח אותן, יש להן משמעות. אנחנו לוקחים מכשיר CT, והוא עם קרינה עצומה שהיא מסוכנת. נשים בהיריון או ילדים אסור להם להיכנס למכונה הזאת. אבל בוא נשתמש עכשיו באותם אטומים ואותה תפיסה מתמטית. בוא נעבוד עם דאטה גולמי הרבה פחות טוב. כלומר, בוא נוריד קרינה. ייקח אותנו אל תמונה טובה יותר, מסתבר שכן. וכשמתפתחת שוב, ושאתה עולה על ברקה, זה הדבר הכי מטורף שיש. זה כמו האושר שנולד לך ילד. אז בסוף זה כן ישפיע. אני לא יודע איך. אני בסך הכל רוצה להביא יותר הבנה. זו המשימה שלי כמדען. אנחנו גם ישראלים, אנחנו ממש טובים באלתור, אז אנחנו יודעים לשרוד ולהזרים את השאלות שלנו למקומות שבהם תתפתח תשובה. הברקות הן לא רק שלי, רבות מהן הן של תלמידים, והם באים בהתלהבות, וזה גם נפלא לראות את זה. כל פעם שאני עומד מול קהל בכנסים ואני מצליח, ישראל הצליחה. אבל אני לא עושה מה שאני עושה בשביל פרסים. אני עושה מה שאני עושה כי הפרס הוא יומיומי. זה עבודה הכי כיפית.